ובבאר שבע עד 34 מעלות. מזדה 2 החדשה בהשקת אונליין, רוכשים באתר ונהנים מהטבה של 4,000 שקלים. מזדה 2 החדשה, כל מה שמדהים במזדה, גם מהבית. את החדשות מביא לשידור אורי ויינשטיין, ועד כאן מחדשות ויינט. עכשיו ברדיו חיפה, ספורט בשתיים, תוכנית הספורט של רדיו חיפה. צהריים טובים, ספורט בשתיים, שתיים ועוד ארבע דקות כאן ברדיו חיפה, ואנחנו כאן מתמרקים לקראת משחקה של מכבי חיפה מחר בערב, 10 שעון ישראל, בלונדון, מול טוטנהאם של מוריניו. צהריים טובים, מירי סנטמן. צהריים נפלאים. טוב, עוד מעט יהיה איתנו דולב נישליס, שליח רדיו חיפה ללונדון, לקראת המשחק מול טוטנהאם. הוא יתקן אותנו על כל מה שצריך לדעת וכל מה שקורה עם הקבוצה בבית המלון. הוא נמצא שם צמוד צמוד. האמת, חלומו של כל עיתונאי, ונמצא שם ועוקב מקרוב אחר ההכנות של מכבי חיפה. קדימה, בואי נצא לדרך. איריס, אלן דולב, צהריים טובים. דולב נישליס? צהריים טובים לכם, אלן מלונדון. אנחנו שומעים אותי, הכל בסדר, תקין, אתם איתי? הכל נהדר, אנחנו ניתן לך כל פעם שנייה של ה... עד שמגיעים אליך. טוב, אז יש דילי קטן, תכף גם איתו נתמודד. בינתיים אני ארוץ וספר לכם שבשעה זו השחקנים ככה עורכים אימון שחרור שכזה, קצת מחלצים עצמות, יצאו מהמלון. אנחנו נמצאים במלון שהוא לא סתם מלון, זה גולף ריזורט שמארח בתוך אצלו נבחרות כדורגל. נבחרת אנגליה עושה כאן באופן קבוע את המחנות אימון של הקבוצות פרמייר ליג שמגיעות לכאן. כרגע השחקנים יצאו קצת עם בגדי אימון, נעלי ספורט, לחלץ עצמות, קצת כדור, קצת לנוע ולזוז. לא משהו יותר מדי אגרסיבי וחזק, הם כמובן שימרו כוחות לאימון המסכם בערב בטוטנהאם ספרס סטדיום. אווירה נהדרת, אווירה באמת נהדרת, השחקנים פה מבינים שהם עשו כברת דרך, ניצחו את ז'לז'ניצר, את קירת הקזחית, את אוסטוב, ועכשיו הם באמת גם קוצרים את הפירות. נכון, נכון, הם לא באים לטייל, הם רוצים לנצח, הם רוצים לעבור שלב, אבל גם מבינים שזה טוטנהאם, קבוצה של 500 פאונד, מיליון פאונד תקציב, שזה לא הלבל הרי של מכבי חיפה, אבל באים לנצח, הם רוצים לנצח. מכבי חיפה כבר מרחק 90 דקות, אולי קצת יותר עם תהיה רכה, של ליגה אירופית, ומבחינתם הם רוצים לעבור שלב, אבל אין ספק שיש כאן התרגשות לקראת המפגש עם טוטנהאם. עוד מעט השחקנים יחזרו מאימון השחרור, באמת, באמת מקסים, אני מניח שגם עכשיו אפשר לראות על מסך את התמונות שצילמת עבורכם ממתחם המגרש כדורגל שיש כאן. אנחנו כמובן נמשיך וגם נעלה עוד קטעי וידאו ותמונות באינסטגרם של הפאנל, באתר של הרדיו, בפייסבוק של הרדיו. מנוחת צהריים, קפה מאפה, סתם, בלי מאפה, מאפה זה אני, קפה, ואז יציאה מאורגנת אל הטוטנהאם סטדיום, שם מכבי חיפה תערוך מסיבת עיתונאים, גם אותה נעביר בשידור חי בפייסבוק של הפאנל ורדיו חיפה, ולאחר מכן 5:30 שעון לונדון, 7:30 שעון ישראל זה יקרה, ואז הם יצאו אל האימון המסכם באצטדיון המרשים, מרשים, מרשים, מרשים. מה אני אגיד לכם? הדבר אחד פה באמת בלי סוף מדברים עליו, וזה נושא הקהל. הנושא של עכשיו מה היה הולך ברחובות לונדון, אוקספורד, ריג'נט, המרכזים התיירותיים של לונדון שהיו נצבעים בירוק, כמות הקהל שאתה מגיע למגרש, רמת העניין שהמשחק הזה היה ככה יוצר בקרב הקהל, גם כאן וגם כמובן בארץ ובעולם, ועל כך בהחלט מבואסים, מאוד מאוד מאוד, אין שיחת מסדרון, שיחת קפה, שנושא הקהל לא עולה בה על האכזבה הזו שהקהל לא חלק מזה, אבל מקווים לשמח את האנשים בבתים, מקווים לעבור שלב, ואז אולי, מי יודע, אולי בעתיד איכשהו, אם נרצה לדמיין ממש חזק, אז אולי מתישהו עוד הקהל ייכנס למגרשים,
ויקח חלק. דולב, אנחנו שומעים אותך נהדר, אנחנו צופים בתמונות שעברת בסרטונים, בלייב פייסבוק, מהאימון של מכבי חיפה בבית המלון בלונדון. אני חייב לומר, דולב, האווירה נראית נהדרת, האם השחקנים מרגישים אולי בגלל שהם אנדרדוג קצת פחות לחוצים לקראת המשחק הזה? א', אני חושב שכן, אני חושב שהם באים בידיעה שאין להם מה להפסיד, הרי ברור שמכבי חיפה תודח מחר מול טוטנהאם, אף אחד לבוא בטענות, כמו שאולי יכולים לבוא אם היו מודחים נגד ז'לז'ניצר בסיבוב הראשון. זה לא סיבוב ראשון, זה לא שלב הפלייאוף, שבוא נאמר את האמת, לא כולם חלמו שמכבי חיפה בכלל תגיע לשלב הפלייאוף והעונה, נוכח ההגרלות שהיא קיבלה, זה לא הגרלות מתנה של מכבי תל אביב ובאר שבע, זה הגרלות הכי קשות שהיו לקבוצה ישראלית השנה. אבל יחד עם זאת שהם באים אנדרדוג ובאים כביכול אין לנו מה להפסיד, הם גם זוכרים מול מי הולכים לשחק ומי השחקנים השונים של נבחר של קצת טוטנהאם. אני מקווה שלא ייתנו להם יותר מדי כבוד, כי בסוף זה שחקן מול שחקן, זה בן אדם ובן אדם, זה 11 מול 11 וב-90 דקות גם אמירס יכולה להגיד הכל יכול לקרות, ובטח כשמדובר במשחק אחד בודד בלי קהל, בלי יתרון ביתיות באופן מובהק, הכל יכול להיות. דולב, ואני, איריס? ואני, באופן אישי, איריס? לא יודע אם זה, כי אני כאן ואני, אני מרגיש שיש לי ריח כזה של, שחוזרים עם סנסציה. איריס כאן עם המחברת, עם ה, אתה יודע, עם הקלסר מאמנות שלה, והיא צפתה גם בטוטנהאם, אז בואי תספרי לנו קצת מה מצפה מחר למכבי חיפה, מבחינה מקצועית, כי הבדלי הרמות, מה לעשות, לפחות ממה שאנחנו רואים בטלוויזיה, לא בעיניים שלך, המקצועיות, הם גדולים. קודם כל אין ספק שההבדלים הם מאוד מאוד גדולים, וכשמוריניו מדבר על זה שהוא עלה עם מרכב שני וקשה לו וארבעה משחקים, ותשמע, למכבי חיפה זה אתגר אדיר, יש פה שחקני נבחרת, מדובר על שחקנים, יש פה ארבעה שחקנים של נבחרת האנגליה, נבחרת הולנד, שני שחקנים של נבחרת צרפת, של ארגנטינה, כל השחקנים פה הם שחקני נבחרת. זאת אומרת שהמקצבים שהם רגילים לשחק, העוצמות הגופניות, הם מטורפים. הם מעל הלבל שמכבי חיפה אי פעם חוו, אבל אני מצטרפת למה שדולב אמר. כשבאים אנדרדוג במובן מסוים, אבל כשיש איזושהי אמונה בפנים שאפשר לעשות את זה, עם מערך טקטי מאוד מאוד מדויק, ועם משמעת טקטית מטורפת, הרבה דברים צריכים להתחבר, הרבה דברים צריכים להתחבר כדי שתהיה הצלחה מחר, אבל זה אפשרי. זה אפשרי כי זה כדורגל, זה חלק מהעניין. דולב, אתה מרגיש את השחקנים גם בבית המלון. א', הייתי מאוד שמח לשמוע, אתה יודע, אסור לשחקנים לצאת מהמלון בימי קורונה, והתמונות שלפחות אתה העברת לנו, הן ממגרש הגולף, מגרש האימונים, הפינג פונג, כל מה שקורה שם, תקשיב, דולב, זה לא מלון סטנדרט, זה לא מלון רגיל שקבוצה ישראלית יוצאת אליו לפני משחק. תשמע, קודם כל, אין לאיפה לצאת, אין לאן לצאת. נכון שאם לא היינו בימי קורונה, אז סביר להניח שהיום היה להם חצי יום להסתובב בעיר, אבל אני חייב להגיד לך שבכזה מלון, בכזה קומפלקס, אין שום סיבה לאן לצאת. אתה לא מרגיש כאן שאתה בקלוף או שהוא, אתה לא מרגיש קורונה. נכון, יש מסכות, נכון, שומרים על הכללים, אבל באמת שזה מלון שרגיל ונבנה כדי לארח קבוצות. יש כאן אזור שלם שהוא לקבוצה, אגף שבו הם ישנים, אשר מתחתיו בקומת אפס, יש לובי שהוא רק של הקבוצה בו הם מתאספים לקפה, לציוד שלהם, יש פינג פונג, יש פלייסטיישן, יש טלוויזיה, יש חדר תדרוך עם מסך ענק ועם לוחות וכיסאות בהפרדה ובחוץ למדשאות, אתה יודע, בסוף המלון פה הוא שטח פתוח וסטרילי ואפשר לצאת לסובב בחוץ, יש פה פארקים בלתי נגמרים, אפשר ללכת כאן החוצה. אני מקודם ככה שאלתי סגווי, עשיתי כאן סיבוב בסגווי סביב המלון, יש פה גם טיולי סגווי, ככה שבאמת לשחקנים, אני אומר לך את האמת, חוץ מה... הידיעה שאתה נמצא 20 דקות מלונדון, אז נכון, השחקנים האלה היו בלונדון חלקם, ומי שלא היה עוד יהיה בלונדון, זמן לתאל יהיה להם. ברמה המקצועית, לא חסר כאן כלום. אנחנו בהמשך השעה, אנחנו נביא לכם גם רעיון, נמסן מנחם, לקראת האימון הערב ולקראת המשחק מחר. עוד מעט כאשר יסתיים האימון שחרור, הוא תפנה אלינו ואנחנו נביא אותו ואנחנו נדבר איתו כאן בשידור ונשאל אותו על ההתרגשות, נשאל אותו על ההנאה שלו מתמול. אתה יודע, לא כל יום תשים בדרימליינר לבד, קבוצה שלמה, 50 אנשים ועוד בביזנס, נשאל אותו על ההכנות למחר. אז זה יהיה בהמשך השעה, אני מחכה פה בצד ברגע שיסתיים האימון שחרור, הוא יגיע אלינו ואנחנו נשוחח איתו.
ואנחנו, אתה יודע, נחמני, אני יודע שאתה מאוד אוהב לבשל. איך התירס בבישולים? גם קצת ככה במטבח עושה המתנים? בהחלט, בתוך העניין, חזק מאוד. חוץ מזה שראיתי פה את הסיר של דולב, לא מבייש אף מסעדה שסגורה היום. ביקשו ממני פה, ליד והחברות, ביקשו ממני סיר קציצות עם עגבניות ופירה, ומה אני אעשה? אין לתאר. פינקת. יפה, אז אנחנו, עוד מעט אני מתלווה לבוריס, שהוא השף של מכבי חיפה שהצטרף אליה למסע כאן. הוא דואג לשחקנים לארוחות, אנחנו נכנסים למטבח, נפשיל שרבולים, נשים מסכה טוב טוב, וככה נבדוק מה בתפריט ומה מכינים לשחקנים רגע לפני משחק עם טוטנהאם. אז גם זה כמובן יחכה בהמשך. וכמובן, כל העת, כל הזמן, יש לנו את הסטורי שלנו עם תמונות. תשמע, אני חייב להגיד לך משהו. אני מודה שעד הנסיעה הזו, וגם עכשיו אני עוד לומד להכיר את החבר'ה החדשים, מודה שאת הצוות של בלבול, ואוסמו, ואתה יודע, זה חבר'ה שאנחנו יותר הכרנו, החבר'ה שבאים מבאר שבע, זה חבר'ה שפחות היו כאן בהיכרות, אתה מכיר אותם, כי אתה גם מזכיר את באר שבע. אגב, כולם צפונים במקור. לא מכיר אותם, לא פגשתי אותם, אני יכול להגיד לך, נכון, אבל אתה יודע, אף פעם לא היינו אותם באיזושהי חרוניקה של עבודה, אני יכול להגיד לך שאנשים מקסימים, אנשים שלא רק באים לעבודה, גם באים לעבוד. אתה שם לב כל הזמן את אנשי הצוות של בחר, אתה רואה שזה מכונה משומנת, לא סתם הוא רצה איתו את האנשים שלו, אתה רואה כל הזמן, אני אפילו לא זוכר, באמת, אני לא עכשיו אכנס לשמות כדי לא לטעות, וגם לא להוריד מאף אחד בטעות, אבל אתה רואה את אנשי הצוות כל הזמן עם טאבלט, עם לפטופ, עם דפים, הוא לוקח את השחקן הזה, הוא לוקח את השחקן הזה, הוא לוקח את השחקן... גם עכשיו בשחרור ראית פתאום ניקיטה עומד עם אחד העוזרים. ראית את... מי זה היה? ג'וזה עומד עם אחד העוזרים. כל פעם אתה... רודריגז, כל פעם אתה רואה מישהו אחר, לוקחים אותו רגע הצידה, מראים לו משהו, זורקים לו איזה מילה. עכשיו, אני לא הייתי מספיק קרוב כדי לשמוע האם זה מילה של משהו מנטלי לקראת המשחק, האם זה מילה למשהו בוא תלמד, בוא תראה, או לבדוק אם הוא זוכר מה אמרו מקודם, אבל כל הזמן יש פעילות סביבם, כל הזמן מפעילים אותם, בודקים אותם, נותנים להם דברים. מכונה משומנת, ואני מאוד אוהב לראות את זה, כי שוב, זה לא מבטיח ניצחון, זה לא מבטיח כלום, אבל זה מראה על דרך מסוימת, כמו שראינו את מכבי חיפה עם רוסטוב ביום חמישי, כנראה שזה לא היה סתם. לא סתם ראינו קבוצה טובה, קבוצה שמשחקת ותוססת וביטחון ובריאה. יש עבודה, ואני מקווה שגם ביום חמישי העבודה הזאת תשתלם ותביא פירות. קודם כל, אני מצטרף לכל הדברים שאמרת על הצוות, אני מכיר אותם היטב, אנשי מקצוע מהשורה הראשונה, אין זה דרור שמשון בצד הגופני, וגיא וייזינגר מאמן השוערים, ואיתן עזריה ודני ענבר שאמונים על הצד המנטלי, וברק בחר וגיא צרפתי, בהחלט צוות נהדר, סביבם אנליסטים ו... סקאוטינג וכל מה צוות שצריך. ענק, צוות עצום. צוות מקצועי גדול אבל, מאוד. כן, דולב. אבל גם מרגיש לי, אולי בניגוד לפעמים קודמות, שהיה צוות ענק, וגם לפעמים אמרנו שאולי מוגזם, או הוא היה עושה גם זה וגם זה, אתה יודע, היו פה ושם סימני שאלה, או ביקורות, או זוויות ראייה שונות לדברים. הפעם אתה מרגיש שהכל מדויק, שהכל בול. אתה מרגיש שכל אחד יודע מה הוא עושה, כל תפקיד שבן אדם עושה הוא חיוני, אף אחד לא מפריע לאף אחד, אף אחד לא ברגליים של אף אחד. זה כאילו מאוד מעוברר, כאילו מאוד נכון, כאילו מאוד, זה מרגיש, אתה יודע, אני לא מאנשי המקצוע שאני יכול לבוא ולהגיד לך חד משמעי, אבל כאחד שמסתכל מהצד, אני מסתכל ואני מאוד נהנה ואוהב את מה שאני רואה. יפה. אחד הדברים בצוותים גדולים שעובדים ועובדים הרבה זמן, זה באמת כמו שאתה מדבר על הדינמיקה, ומאמן טוב הוא בעצם מנהל. זה לנהל את הקבוצה, זה לנהל את האנשי צוות, זה לנהל את האנשים מסביבך, ומעבר זה גם לנהל את האפסנאי דרך אגב, ולכולם לתת הרגשה שהם הכי חיוניים בעולם, לתת הרגשה שהם הכי נחוצים, ובלעדיהם זה לא יכול להתקיים. וברגע שכל הדברים האלו מתקיימים, ולכל אחד יש את המקום שלו, והוא מרגיש חשוב, אז גם יש צוות מאוד מאוד מגובש, והשחקנים רואים הכל. אני יכולה להגיד לך, השחקנים רואים ומרגישים הכל. חברים, אנחנו נשתמע שוב בהמשך, נחמני גם בפלייאוף. אני עכשיו הולך להתכונן לקראת סיום אימון השחרור כדי להביא לכם כאן רעיון עם סן מנחם, להמשך השעה. אז תהיו זמינים, אני אתן לכם איתות כשאנחנו כאן מוכנים עם סן מנחם. וכמובן ממשיכים להזרים חומרים באינסטגרם של הפאנל, מי שעוד לא עוקב ורוצה לצצות בלעדיות לנעשה כאן במלון. תעקבו, תסתכלו, תשתפו את החברים, פייסבוק, אתר רדיו חיפה. אנחנו כאן. גאים מאוד ושמחים להיות עם מכבי חיפה, ללוות אותה ברגעים האלה. אני מקווה שזה יהיו רגעים היסטוריים בהמשך ולא עוד נקודת ציון בדרך.
דולב נישליס, שליח רדיו חיפה ללונדון, לקראת המשחק מחר בין מכבי חיפה וטוטנאם, בטוטנאם הוטספר סטדיום, זה כמובן גם ישודר כאן. תגיד שוב, טוטנאם, מכבי חיפה, תגיד שוב. אתה אוהב את זה, נכון, דולב? טוטנאם הוטספר סטדיום. תשמע, זה מרגש אותנו. תשמע, לא בכל יום קבוצה ישראלית. זה מרגש אותנו. בהחלט. קבוצה ישראלית לא בכל יום מגיעה לשחק מול קבוצת פרמייר ליג בחירה כזו, באצטדיון כזה מפואר, מול קבוצה שבוא נאמר את האמת, זו קבוצה של היהודים באנגליה. לפני שניפרד ואני אגש פה להכנות עם סן מנחם, אני חייב רק עוד שאלה אחת. אני מוזמן עוד כחצי שעה לקחת חלק בראיון זום עם מוריניו לקראת המשחק. שמעת נכון. מה הייתם שואלים את מוריניו? באמת, לפני שאני ניגש לרעיון הזה איתו, מה הייתם שואלים את מוריניו לקראת מכבי חיפה? איריס, נחמני. ניתן את הכבוד לאיריס? אני חושב שצריך לשאול אותו בסגל הכל כך רחב שיש לו, איך הוא מוצא את האיזון בתוך המשחקים, ועד כמה הוא מדבר עם השחקנים על הנושא הזה של עייפות, ותשמע, זה דברים שהוא אולי מקרין לרדיו, או לתקשורת, אבל זה דברים שהם לא מקובלים בדרך כלל לעשות, להתבכיין, לא ברמה הזאת. אצל מוריניו תמיד מקובל להתבכיין. הוא תמיד מתבכיין, הוא חי מזה. מאוד קשה לשמוע את זה, כשאתה מסתכל על הסגל פה, והסגל פה מונח לפני איזה שחקנים, שכל שחקן שתשים בעמדה הזאת, הוא מעל כל שחקן אחר שנמצא מולך. אז אני חושבת שזה, מה הוא מקרין לשחקנים בעצם, שמשחקים או צריכים לשחק בארבעת המשחקים הקרובים אצלו, ואיך הוא גורם להם לחשוב שהעייפות פה היא לא מדד להצלחה. אני מזמין את כל המאזינים שלנו ואת אוהדי מכבי חיפה להיכנס. אוקיי, ונחמני, מה אתה שואל אותו בהקשר של מכבי חיפה? אני הייתי שואל אותו קודם כל, על מי הוא שם את הדגש, רק בשביל להבין האם הוא מכיר באמת לפרטי פרטים את כל שחקני מכבי חיפה, כי עושה רושם לפחות כלפי חוץ, שהשחצנות והיהירות שלו תמיד מאז ומעולם. תמיד בא לידי ביטוי. דולב? אוקיי, אנחנו מיד נעשה זאת, וכמובן גם את הדברים עם מוריניו נעביר לכם אחרי זה בשידור, ואת התשובות שלו ואת השאלות שלנו, והכל יחכה לכם כמובן באתר, בפייסבוק ובאינסטגרם של הפאנל ורדיו חיפה. בהחלט, עוד מעט גם תעלה כתבה על מוריניו באתר של רדיו חיפה, שהכותרת שלה, הנה נותן פה ספוילר דולב, כבר לא כל כך מיוחד. ואת השיר הזה המציאו לו דווקא אוהדי טוטנאם, שאותה הוא מאמן כיום, וכל קבוצות הליגה האנגלית, כל אוהדי קבוצות הליגה האנגלית שרים את זה היום, דווקא למוריניו, שהוא כבר לא כל כך מיוחד, כבר אין בו את האפקט הזה. דולב נישליס, שליח רדיו חיפה ללונדון, אנחנו נמשיך כמובן ונתעדכן. נשתמע עוד מעט. בהחלט, בהחלט. אנחנו מחכים לסן מנחם, תודה רבה על הדברים האלה. בחסות. דווקא עכשיו התקלקלה מכונת הכביסה? במקום להילחץ סתם, תזכרו שיש לכם עליו. גם ב-32 סניפים ברחבי הארץ, וגם בכוכבית 8999. הקו החם של... עלם! עכשיו ברדיו חיפה. ספורט ב-2. תוכנית הספורט של רדיו חיפה. חזרנו, איריס, שאת שומעת את הדברים של דולב נישליס, לפחות מבחינה מקצועית. לא חסר כלום למכבי חיפה לקראת מחר. לא חסר כלום, הם יצטרכו לעבוד מאוד מאוד לנושא הטקטי, כי כשיש הבדלי רמות מאוד גדולים, גם בהיבט הטכני, גם ברמת הגופני, גם בהיבט הכושר הגופני, לא רק בפיזיות עצמם, אז מה שיכול לצמצם את הפערים האלו זה רק, אך ורק עבודה טקטית מאוד מאוד מדויקת. אין ספק, אם השחקנים יהיו שם עד הסוף, אז נוכל לראות קבוצה שהיא גם יעילה, ולא יעירה, ולא משחקת, נסה לשחק התקפי בחלק שלהם, כי הם יאנשו מאוד מאוד מהר. צריך לשחק מאוד מאוד מדויק. הגנה מאוד קומפקטית, עם דגשים על השחקנים, מה כל שחקן בדרך כלל אוהב לעשות. שוב פעם, שחקנים מאוד וירטואוזים גם ביכולות שלהם, אז ככה שמאוד קשה באמת לשמור אמתי, אבל ההכוונה צריכה להיות הכוונה מאוד מדויק מבחינת ההגנה, החלק ההגנתי, מהשחקן הראשון עד השחקן האחרון בהתקפה, ובעיקר לדעת מה קורה כשהכדור נמצא ברגל של מכבי חיפה. אגב, אפרופו הרגל של מכבי חיפה, סליחה, אני לא איש מקצוע, אני לא מאמן, אבל מוריניו עצמו, וקראתי לא מעט ציטוטים שלו אחרי שעשינו תחקירים עליו והכל, הוא אומר, אני לא רוצה את הכדור.
כדור זה אומר שאני יכול לעשות טעויות, ואני לא רוצה את הכדור, שהיריבה תיקח את הכדור. אז הוא בא ככה מול פפ גוארדיולה וחטף 5, מברצלונה בזמנו, ואנחנו מברכים על כך. השאלה אם גם מול יריבות שהן באמת פחותות ממנו על הנייר, כמו מכבי חיפה, בכל זאת הוא מאמן טוטנה, אז הוא עדיין יבוא לתת למכבי חיפה את הכדור. אי אפשר, זה לא בשליטה שלו. כיוון שבאיכות של טוטנה יש להם יכולת להחזיק בכדור הרבה יותר, הגישה הזאת היא גישה שהיא ידועה. כמובן שהמצב הכי מסוכן זה כשהכדור ברגל של הקבוצה שלך, אז אתה עלול לאבד אותו, והקבוצה מוכנה התקפית ולא מוכנה הגנתית, ולכן אתה עלול גם לספוג. אבל כשאתה משחק מול קבוצה יריבה או פחות טובה ממך, אז אין לך אפשרות, אתה תחזיק בכדור, והם יצאו לי מתפרצות, וזה כל העניין שמכבי חיפה. מה הם עושים ברגע שהם מרוויחים בכדור? איך היציאה למתפרצת? איך המשחק מעבר שלהם יהיה? אפשר להפתיע אם המשחק מעבר יהיה טוב, מדויק, חזרה לעמדות, אבל מאוד מהיר, כדי שיהיה אפשר גם להתארגן מחדש אחרי שמאבדים כדור. אני יכול לגלות לחסות קטן, ככה משהו אישי שלי. אני חושב שג'וזה מוריניו הרס את הכדורגל העולמי לתמיד. הוא עשה דברים במהלך הקריירה שלו כמאמן, שכבר אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. כמו מה? כמו אליפות אירופה שהוא זכה עם אינטר. לבוא לברצלונה. נכון, הוא רצה את הכרטיס לשלב הבא, אבל המונח אוטובוס לא היה לפני מוריניו. היה, גם עם יוון. יוון זכו באליפות אירופה, גם בדרך ובשיטה אגב, הזאת. אגב, יוון זכתה ב-2004, כמדומני. מוריניו המציא את זה עוד לפני עם פורטו, ואני מודה שאני לא יכול לסבול את הכדורגל הזה. זה מוציא לי את החשק לפתוח עם השלט את הטלוויזיה ולראות את המשחק שאני הכי אוהב. נכון, כאוהדים אין ספק שלראות את זה, זה לא כיף. אבל בסיטואציית משחק, קודם כל בסיטואציה הזאת אין ספק בכלל שהוא יצטרך לתקוף ולהחזיק בכדור, וזה גם לא תלוי בו, השחקנים שם הם כל כך מוכשרים, ואם יתאפשר להם הם גם יעשו את זה. אני לא רואה את טוטנה מחכים מאחור ומכבי חיפה תוקפים, אני לא רואה את הסיטואציה הזאת. אני כן רואה את הסיטואציה של מכבי חיפה מצליחים לחלץ כדורים, ויוצאים להתקפות מעבר, התקפות מתפרצות, וצריכים להתארגן מאוד מאוד מהר בחלק ההגנתי שלהם, ולעצור את ההתקפות בכל מחיר, גם על חשבון צהובים, על מנת שלא יתפסו אותם לא מוכנים מול שחקנים כל כך מוכשרים וכל כך עוצמתיים. אנחנו עוד מעט נהיה מעדכנים אותנו מלונדון שסן מנחם כבר נמצא עם דולב נישליס, אז אנחנו עוד מעט נשמע אותו. עד אז איריס, אני ראית את המשחק האחרון אמש בין טוטנאם לצ'לסי? כן, היה גם משחק מול ניוקאסל לפני כמה ימים, זה ממש לא הרבה זמן, הם משחקים כל יומיים. האמת, זה עדיין נראה הבדלי רמות שוואלה, לפחות, שוב, מהעין הלא מקצועית שלי, זה נראה מאוד קשה. תראה, כשמשחקים, יש לך שחקנים ארגנטינאים, שהמקצבים שלהם, הטמפו של המשחק שלהם הוא מאוד מאוד מהיר, ושיש לך שחקנים אנגליים, שהם שחקנים מאוד מאוד פיזיים, יש שם שילוב מדהים, שחקן דני, נבחרת דנמרק, שחקן פורטוגלי, שחקן ספרדי, שחקן ארגנטינאי. יש פה שילוב גם של מקצב וגם של עוצמות גופניות. אין ספק שכשמשחקים כל כך הרבה משחקים גם בשבוע, היכולת שלהם, הפיזיות והמהירות שלהם בענת הכדור, היא שונה לגמרי מה שאנחנו רגילים פה, ולכן אני חושבת שמצפה למכבי חיפה משחק מאוד מאתגר. ועם זאת, אתה יודע, שחקני כדורגל נועדו למקומות האלו, המקום הכי הכי כיפי לשחקן זה להתמודד מול קבוצה כל כך טובה וכל כך מדהימה, ואולי גם לנסות להפתיע. טוב, אנחנו נמשיך ונעדכן. דודו, אנחנו נצא לשיר קצר, ומיד לאחר מכן נהיה גם עם הרעיון עם סן מנחם, וגם עם עוד עדכונים לקראת המשחק, והכרת היריבה. לירן שכנר, ספורט אחת. הכיר לנו את טוטנהאם. הבטח לנו שערי אהבה, ברך אותנו, תן קצת משלך. הבטח לנו שערי גאולה, דבר איתנו, תן לנו תקווה. הבטח לנו שערי הודיה, ותן חלקנו דלק לנשמה. הובטח לנו שערי זמרה, חבק אותנו, לא
צריך סיבה. שמור עליי, התרחקתי קצת יותר מדי, סתם רציתי להגיד לך בשביל מה יש מיני. לא הכל עליי, איך אתה תמיד שם לב אליי. מה עוד נשאר, מה עוד נשאר בחיים? יפתח לנו שער את הארץ, יושב שמיים אליך חזרה. הובטח לנו שערי כפרה, למד אותנו לבחור בין טוב לרע. הובטח לנו שערי מזל, נגן איתנו, פתח לנו איכה. יום יבוא נשיר כולם לך. שמור עליי, רחקתי קצת יותר מדי, סתם רציתי להגיד לך בשביל מה יש מילים. לא הכל עליי, איך אתה תמיד שם לב אליי. מה עוד נשאר, מה עוד נשאר בחיים? תפתח לנו, תפתח בגדול, צריך לנשום בין קודש לחול. כל דודי דופק, רוצה להתפרק, שחרר את זה מהר, תתעורר. עכשיו התקלקלה מכונת הכביסה? במקום להילחץ סתם, תזכרו שיש לכם עליו. גם ב-32 סניפים ברחבי הארץ, וגם בכוכבית 8999. הקו החם של... עלם! עכשיו ברדיו חיפה. ספורט ב-2, תוכנית הספורט של רדיו חיפה. עכשיו זה הזמן שלנו לקפוץ שוב ללונדון. דולב נישליס נמצא שם עם מגן מכבי חיפה סן מנחם, לקראת המשחק מחר. מול טוטנהאם. אהלן סן מנחם. מעניינים. ספר אתה. וואלה, חוויה, אנחנו פה באנגליה, מחכים למשחק בקוצר רוח, היום נלך להתאמן. בואו נחזור אחורה, לטיסה, אתם מגיעים למטוס, מגלים דרימליינר, פונים שמאלה לביזנס. וואו, האמת שזה היה חוויה, גם אני אישית פעם ראשונה שבביזנס, זה היה חוויה מטורפת, מפנקים אותנו. ישנת קצת, נחת? חבל, אז שמתי לי כמה סרטים, עשיתי תנומה קלה, התעוררתי ישר לירידה. אז פינוק של ביזנס, ואז הגענו גם לפינוק של מלון. לגמרי, מלון מטורף, הבנתי שנבחרת אנגליה, גם לנים פה שהם באים לפה. חוויה. יפה, אבל בסוף אתם משחקים כדורגל, והחוויה האמיתית היא המשחק. עשיתם הישג מדהים, ז'לז'ניצה, קיירה, טרוסטוב בחמישי שעבר, והנה, עכשיו טוטנהאם. זה אפילו מוזר להגיד, טוטנהאם נגד מכבי חיפה. נכון, לגמרי, זה הזיה, אבל יש הכל בכדורגל. אנחנו באים קודם כל לחוויה וכמובן לנצח, ונעשה הכל בשביל שזה יקרה. מה באמת האמונה או המחשבות בראש? כי לנצח תמיד רוצים, אבל זה טוטנהאם, בכל זאת קבוצה של 500 מיליון פאונד תקציב. לגמרי ככה, אבל האמונה היא תמיד בתוכנו. אני חושב שאם אתה עולה למגרש, אתה לא מאמין, אז אין מה לעלות למגרש. נעשה הכל עוד פעם, בשביל לראות טוב, ובעזרת השם נצח. שמע, אתה בזמן האחרון,
במשחקים האחרונים, בכל מקרה, של הליגה האירופית לפחות, מקבל המון תשבוכות, לפחות אצלנו אצל המאזינים, בוואטסאפ, ההודעות השונות, משהו שונה שאתה עובד עליו עם הצוות החדש, משהו שהוא ברמה האישית, שאתה יותר עובד עליו, כי באמת רואים סן אחר במשחקים האלה. לגמרי, אני לא חושב שזה גם רק במשחקים האחרונים, יכול להיות שקצת בגביע הטוטו, פתחתי קצת עייף, או לא משנה, זה לא תירוצים, אבל באתי השנה לעלות מדרגה, מה שעשינו שנה שעברה זה היה עונה מדהימה, והשנה אנחנו צריכים לעלות עוד מדרגה, ועשיתי את זה גם בפן האישי, אם אני עובד עם איתן במנטלי, ועם פול העוזר מאמן, הדברים שקצת פחות טובים אצלי, ומשתפר לאט לאט. מה המטרות שלך במשחק עם טוטנאם? זאת אומרת, ברמה אישית, אתה כבר יודע מי השחקנים, אתה יודע מה התפקידים שלך במשחק? הבנתי שיהיה להם כמה שינויים, אבל אתה יודע, ברמות של טוטנאם זה נכנס, יוצא סון, נכנס שחקן אחר, בטורף, זה מתכוננים לשחקנים הכי טובים בעולם, ונקווה שיהיה בסדר. שמע, יש מאזין אחד, אני מצטער, אני לא זוכר את השם שלו, כתב לי הודעה, ביקש סוף המשחק, תביא לי את החולצה של... סן מנחם? יהיה לו. אנחנו כמובן נפגש בערב באימון המסכם בצדיון, אני שמעתי שמחכה לכם חווה מטורפת במגרש שם של טוטנאם, לא היית בו אף פעם, עדיין. האמת שגם לא ראיתי אותו, הדוב שלא הייתי בו, לא ראיתי אותו, אמרו לי שזה בני צדדים יפים בעולם. אז שיהיה בהצלחה, אנחנו רוצים להמשיך את חלום המסע לאירופה ולהגיע לשלב הבתים, ובהצלחה. תודה רבה. אלו היו דברים של דולב נישליס, שליח רדיו חיפה ללונדון, יחד עם המגן סן בנחם. איריס, אומר סן, אנחנו מאמינים. קודם כל אין ספק, אני חושבת שאין שחקן, כמו שהוא אמר, שעולה למגרש בלי שהוא מאמין. גם כשאתה מדבר על 500 מיליון פאונד, כשעולים למגרש והשופט שורק, לא זוכרים את המחירים של כל אחד. זה לא עולה עם תג מחיר, זה עולה בעיקרון שחקן אחד מול אחד, הם צריכים לנצח באזור שלהם, ביכולות האישיות שלהם, ביכולות המנטליות וביכולות הפיזיות אחד מול אחד, וברגע שכל אחד ינצח את האחד על אחד שלו מולו, אני חושבת שאפשר לנצח את המשחק. מן הסתם אנחנו... אפשר לנצח את המשחק. אני אומרת שבכדורגל אפשר הכל. נכון, זה בלתי אפשרי, אומרים, וזה טוטנה, ו-500 מיליון, ומסתכלת על הסגל שלהם, זה משהו מטורף, אבל עדיין אנחנו זוכרים שמדובר בכדורגל, אנחנו זוכרים שנעשו סנסציות בעולם, אם כולם יהיו מדויקים וצריכים, אמרתי, כמו שאמרתי קודם, המון המון דברים צריכים להתחבר ביחד. יום טוב של רוקביצה, ואגרסיביות מטורפת של השחקנים, ומבוקה יורד לעזור בהגנה, וכולם מאוד מאוחדים. טקטיקה, טכניקה, תחת לחץ, מנטליות. אם הכל יתחבר, אפשר לנצח. אם משהו אחד מהדברים לא יתחבר, כמובן שאי אפשר לעשות את זה. אז בואי נשמע מה מחכה מחר למכבי חיפה בעיניי המומחה. לכדורגל לאנגלי, לירן שכנר, ספורט אחת, שערה בממלכה, תעשה לנו פה שערה באולפן, שכנר. מי באולפן? אני אגיד לך אם אפשר שערה. אני נמצא כאן עם איריס אנטמן ודודו אזולאי הטכנאי שלנו, שהוא וכדורגל לא הולכים ביחד. הבנתי. אבל שכנר, כן. צפית רק עשרות אם לא מאות פעמים בטוטנאם. נכון. דיברה קודם איריס על החסרונות של סון למשל, אבל אני אומר, לא משנה מי לא ישחק מחר, תמיד יש אחד לא פחות טוב ממנו על הספסל. כן, אני אגיד לך מה הבעיה של טוטנאם לדעתי הפעם, שהיא קבוצה מאוד עייפה, זאת אומרת, היא משחקת כל שלושה ימים, ובמקרה של השבוע הזה, כל יומיים. היא שיחקה ביום ראשון, היא שיחקה עם הרכב אחר, אבל עדיין... שני שחקנים עשו 90 דקות תוך יומיים, פעמיים, והיא משחקת מחר. זאת אומרת, תוך ארבעה ימים, שלושה משחקים, וביום ראשון יש לה את מנצ'סטר יונייטד. עכשיו, ז'וזה מוריניו, הוא גם ככה מאמן שהוא הביא את לונן, אמור להציב מחר רכב, הוא לא יכול להרשות לעצמו להציב מחר, ליגה אירופית, באליפות הוא יודע שהוא לא יזכה, בגביע הליגה הוא עלה שלב, בגביע גם יכול להיות שזה יקרה, אבל תואר אירופי זה משהו שמאוד חשוב לרזומה של מוריניו, גם אם הוא כבר זכה בו פעמיים, ובליגה האירופית הוא זכה פעמיים, ומחר הוא יעלה קודם כל את שחקני הרכב הראשון שלא פתחו במשחק מול מול צ'לסי אתמול בגביע הליגה. זה אומר הארי קיין. זה אומר הארי קיין. זה אומר הארי ווינקס והויברג בקישור האחורי, לוקאס מורה יפתח מחר,
אני לא יודע עדיין מי יפתח בשער, יכול להיות שג'ו הארט, כי ראיתי במוקדמות שהוא פתח פעם אחת עם הארט ופעם אחת עם לוריס. אבל בהגנה יחזרו המגינים שפתחו לפחות בליגה ביום ראשון, שזה דן דייביס ודורטי, שהגיע מוולף. בקיצור, אריק דייר כנראה לא ישחק, כי הוא שיחק בשני המשחקים האחרונים. טוב, אבל, הוא נתקע בשירותים אתמול. הוא גם נתקע בשירותים. אז תשמעו, לטוטנהאם יש הרבה מאוד שחקנים, אבל אין לה מספיק שחקנים כדי למלא 90 דקות כפול 3 פעמים בשבוע, זאת אומרת, יהיה עייפות מחר. את זה יכולה לנצל מכבי חיפה. מה עוד יכולה לנצל מכבי חיפה? את העובדה שטוטנהאם היא לא קבוצה מגובשת, כמו שהיינו רגילים לראות בשנים שקדמו למוריניו. והיא קבוצה שבקלות יכולה להיקלע למצב של משבר מנטלי, אבל מול קבוצות יותר טובות ממנה. זאת אומרת, מול קבוצות קטנות, גם אם היא בפיגור, וראינו את זה בליגה מול סאוטמפטון לפני 10 ימים, היא יודעת לחזור. ובכל זאת, היא קבוצה שיש לה בעיות עם המאמן שלה. דלה אלי למשל כבר הספיק לו והוא רוצה לעבור קבוצה. כמה מפתיע, כמובן. בעיות עם מוריניו. לזה כן, לא ציפיתי. כן. זהו, אז ככל שהוא מתבגר, גם מוריניו קשה לו מאוד להסתדר עם שחקנים. וגם עם הכוכבים, הוא מאוד מאוד מחזיק מארי קיין, ובעצם עם ארי קיין אין לו בעיה, כי קיין יותר גדול ממנו כרגע בטוטנהאם. אז הקבוצה הזאת זה ארי קיין, ומחר יהיה הבדל עצום, נגיד, אם קיין לא יפתח מחר, למרות שאני לא רואה את זה קורה, וכשארי קיין פותח, הסכנה לשער של מכבי חיפה היא ממשית, לוקאס מורה זה שחקן עם יכולות אדירות. ראיתי אותו אישית. מול ניוקאסל, זה היה במהלך יום הכיפורים, צפיתי את המשחק ב-4 לפנות בוקר, שכנר, ואני אומר לך שהסתכלתי ואמרתי, רבק, מאיפה מכבי חיפה מוצאת את התשובות לשחקן הזה? הוא גם שחק על המשבצת של מי ששמענו זה אתה, את סן מנחם. אז אני צריך לקבל המון המון עזרה, ודעתי תהיה חמישייה אחורית, והמון המון חיפויים. כן, העניין הוא שגם לו סלסו ישחק מחר, בעצם הוא יהיה הפליימקר, הוא יניג את טוטנהאם, ויהיה מעניין לראות מי יהיה השחקן הרביעי בחלק הקדמי, כי למלה שיחק 90 דקות אתמול, וברכווין שיחק אתמול 75 דקות, אז יהיה מעניין לראות סון פצוע, עם מי עוד יפתח, אבל השחקנים המרכזיים, זה לו סלסו, לוקאס, הארי קיין, בכנפיים יחזרו בן דייביס ודורטי, והארי ווינקס ורויברג בקישור האחורי, הם משחקים. עכשיו, בפועל, לטוטנהאם יש, לדעתי, 75% סיכוי מחר. 75? אתה לארג'? אני לארג' עם מכבי חיפה, כי אני חושב שיש סיכוי מחר. זאת אומרת, אני חושב שמכבי חיפה, בניגוד לטוטנהאם, קבוצה הרבה יותר מגובשת, קבוצה שמשחקת בשביל המאמן שלה עד הסוף, ויש סיכוי. עכשיו, איפה הסיכוי הזה יבוא לידי ביטוי? אם ככל שהדקות יעברו, אנחנו נהיה עדיין במצב של קרבה. וקרבה זה אומר אפילו להיות בפיגור של 1-0, והעייפות של שחקני טוטנהאם, כי הם יהיו עייפים. הם משחקים בווליום הרבה יותר גבוה ממכבי חיפה, הם שומרים כוחות גם ליום ראשון למנצ'סטר יונייטד, כמה שזה נשמע ברמות האלה, אבל שומרים כוחות מבחינת זה שיכול להיות שמוריניו לאט לאט כבר יהיה ביתרון, יוציא שחקן שהוא רוצה ליום ראשון, ויכניס בדקה 70 שחקן ממקומו, ופתאום מכבי חיפה יכולה לנצל גם את זה. ולכן אני אומר, אני מניח שברק בכר יודע את זה ולומד טוב את טוטנהאם, שמכבי חיפה יכולה לנצל את העובדה שטוטנהאם תהיה גם עייפה, גם היא טיפה פחות עוצמתית? מגובשת. לא, היא לא הגנתית, עזוב. מה, יש שם שחקני על בהגנה, טובי אלדרווילד של נבחרת בלגיה, וסנצ'ז, בלם קולוביאני מעולה, ודואטי שהוא שחקן התקפה מצוין, לא רק מגן טוב, אבל בן דייביס בלם ומגן נבחרת ווילס. אני לא יודע מי, אם אריק דייר ישחק או לא, אבל הם שחקנים עם כל הכבוד ארוכה. בטופ העולמי, מה? כן, זה טופ עולמי. אז נכון שטוטנהאם וההגנה שלה היא לא איי-איי-איי בליגה לאחרונה,
אבל בכל זאת, זו קבוצה, קבוצה באמת אחת, אחת הקבוצות הטובות בעולם. אז פיינליסטית לפני שנה בליגת האלופות. אז תורה תחתונה אני אומר, אם נהיה קרובים, וגם בפיגור 1-0 זה להיות קרובים, עד הדקות 60-70, מכבי חיפה תיכנס ל-20-30 דקות האחרונות, יש לה איזה סוג של יתרון, כי אנחנו רואים את הכושר של מכבי חיפה, את האמונה, וברק בחר באמת הצליח להעמיד קבוצה, שלא נשברת. בהחלט. ולכן, זה המפתח להגיע ל-20 דקות האחרונות, שאתה עוד מאמין ואתה קרוב. אני מאחל לאוהדי טוטנהאם, לשיר למוריניו בסוף המשחק, את השיר שהם המציאו לו, כשאימן את מנצ'סטר יונייטד, You are not special anymore. תראה, בעניין הזה, ליאב, יש מצב טוב. אם מוריניו מפסיד מחר למכבי חיפה, הוא בבעיה. זה יכול לעלות במשרה שלו. עד כדי כך. כן, כי בליגה הוא פתח רע, ויש לו את מנצ'סטר יונייטד ביום ראשון. וכן, אם הוא מודח, ולא מנצח ביום ראשון את מנצ'סטר יונייטד, הוא מוצא את עצמו במצב שהוא רחוק מהגדולות בליגה, כבר בשלב מוקדם. הוא כבר לא באירופה, שזו חזית שטוטנהאם מאוד רוצה, בעיקר כי הקבוצה האנגלית הבחירה במפעל העונה. ולך תדע, יכול לקרות. אמרת 75-25, אתה יכול לאמר על תוצאה, שכנר? אני עדיין חושב שזו תהיה טוטנהאם, אני חושב שמכבי חיפה תצליח אולי לגנוב שער, אבל זה ייגמר 3-1. זה היה אימור של לירן שכנר, ואגב, אי אפשר לחשוד בו ש... אתה יודע, אתם יודעים, שהוא לא רוצה שמכבי חיפה תנצח. בנו של הכרוז האגדי, ינקלה שכנר, האגדי, אין הרבה כאלה, גם בעולם אני אומר לכם. לירן שכנר... תמיד הבן של. לא, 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 היום אתה... לא, לא, בכל, לא, להפך, אני אומר את זה בגאווה. א', בגאווה, כי יש לך אבא נהדר, מקסים ומדהים, אבל אני גם אומר את זה כי, תשמע, אנחנו חברים טובים, שערות בממלכה אתה עושה על בסיס שבועי, לא יודע איך אתה מצליח כל פעם שיוסי בניון פתאום יעשה שערה בממלכה, או כל החבר'ה פה בכדורגל הישראלי עושים שערות בממלכה, אבל אתה עושה את זה כמו גדול. שכנר. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. ביי ביי, חבר. ביי ביי. איריס, אני שומע את שכנר, וואלה, הכניס בי טיפה אופטימיות. יש לך אופטימיות. תשמע, אין ספק שאנחנו יושבים פה ורוצים רק טוב, רוצים שמכבי חיפה כן יצליחו. אין ספק שאם הם לא יצליחו ולא יצליחו לעבור את השלב, אף אחד גם לא יהיה מופתע. ההפתעה היא רק בניצחון. רק בניצחון? רק בניצחון. גם תוצאה של טקו, ולסיים בפנדלים ולהפסיד. תשמע, אנחנו רוצים לראות את מכבי חיפה נוטט הופעה. אם ההופעה תהיה הופעה שנראה קבוצה מלוכדת, קבוצה שעובדת, קבוצה שמגיעה למצבים, אני חושבת שכולנו נשאר פה ונשמח, כי אנחנו נדע שיש פרופורציות, סך הכל הליגה הישראלית, לפה מכבי חיפה צריכה להשיג את היעד ולקחת אליפות, וברגע שהשגנו את זה, אז טוטנהאם הייתה ברכה ונקודה בדרך להצלחה ולאליפות. אני חושב שזו הגרלה אכזרית, כי ראיתי את שאר הקבוצות שמכבי חיפה יכולה הייתה להגריל בשלב הזה, סטנדרט ליאז', הייתה שם גם גלת הסרי, אבל אני באמת חושב שמכבי חיפה יכולה הייתה לעבור את הקבוצות האחרות. נכון. ופה זו... משוחה קשה מדי. משוחה קשה מדי. אם זאת, אני אלך עם השחקנים. אגב, כמו שאמרתי... חכה להם חוויה מדהימה. כמו שאמרתי לך בשבוע שעבר, שאני חושב שמכבי תל אביב, למשל, עם ההרכב המלא שלה, הייתה עוברת את זלצבורג. אני אומר את זה בפה מלא, בלב שלם, כי באמת ראיתי את זלצבורג, וואלה, לא כזו גדולה. והערב, אגב, איריס, מכבי תל אביב תנסה באמת לעשות את הבלתי יאמן, עם בלי 11 שחקנים, ולחזור מזלצבורג עם מחיקה של שני שערים שהיא חטפה כאן בארץ, כבשה אחד אבל ספגה שניים, זאת אומרת שהיא חייבת לכבוש פעמיים בזלצבורג, ועל זה אנחנו נדבר מיד עם רענן ברנובסקי ספורט אחת. אהלן, מה קורה? אהלן, צהריים טובים. רענן, השאלה האם במכבי תל אביב מאמינים שזה אפשרי? תראה, אני אגיד לך, אתה מדבר עם שחקנים, אז ברור שאף אחד לא נוסע בשביל לטייל, או אתה יודע, גם הם לא יכולים לצאת מהמלון מן הסתם, ולא באים להיות סטטיסטיים, ומודעים לכך שיש הרבה מאוד על כף המוזניים, זאת אומרת, יש לנו פה הצ'ופר במרכאות, או לא במרכאות, הוא הפעלה לשלב בתים בצ'מפיונס ליג, משהו שמכבי תל אביב מכירה, משהו שהיא כבר טעמה, הרבה מאוד כסף מונח על השולחן בעניין הזה, אבל, ופה אני מתחבר מאוד לדברים שאתה התחלת איתם, שבאמת מכבי תצטרך... מכבי תל אביב. של...
כן, מכבי, נכון. אני יודע, אתה קשה לך, אבל... אני מבין אותך, אבל פה אצלנו אנחנו... אני אקפיד, אני אקפיד, אני מכבד כמובן את המאזינים שלך, אז אני אומר, במכבי תל אביב, מבינים שהם צריכים נס, אבל דו-כיווני, זה אחד כזה שמכבי תל אביב צריכה להיות בסיס שלה, ולחפוץ את זלצבורג ביום פחות טוב. עכשיו, אני קצת פחות מתחבר לדברים שאמרת לגבי זלצבורג, אני חושב שזאת יריבה, למרות שהיא אולי לא הציגה את זה במשחק הראשון, אני חושב שזאת יריבה מאוד עוצמתית, שכשהיא רצתה, הניע כדור, ואני לא מדבר כרגע אפילו על פערי התקציבים ועל סכומי הכסף, כי בסוף זה לא משחק על המגרש. בקטע הזה אני מתחבר לדיונים שלכם לגבי טוטנהאם ומכבי שלכם מחר. אז נכון, הפערי תקציבים קיימים גם הערב וגם מחר, בסוף כסף לא משחק. משחק לב של שחקנים, משחק את יכולת, משחק יום נתון, טעויות, אפילו טעויות שיפוט, כל מיני דברים קטנים שבימים של סנסציה הם מתווספים לאיזשהו פאזל כזה שמורכב מהמון המון חלקים שקורים בערב נתון. אז לגבי מכבי תל אביב, הם קודם כל בברוך מקצועי מאוד גדול, כי חסרים הרבה מאוד שחקנים, וכמובן שהם באים אפילו, אתה יודע מה, זה אפילו לא הרכב השני, זה סוג של... טלאי על טלאי ממה ש... כן, ממה ש... יורגוס דוניס יצליח להרכיב הערב. הרבה מאוד שחקנים, בעיקר שחקני מפתח, אנחנו מדברים גם על סבורית, שהוא כרגע הזר הדומיננטי היחידי בקבוצה, מתוך שלושה שרשומים, דן גלאזר החשיבות שלו מכרעת, יונתן כהן, ריקן, דור פרץ. זה בדיוק השחקנים הפיזיים האלה, שאתה צריך מול יריב אירופי וקשוח כמו האוסטרים, אפילו אדוארדו גררו שדוניס אמר במסיבת עיתונאים שזה שחקן שהוא רצה לתת לו לפתוח וממש יומיים לפני המשחק הראשון גם התגלה כחולה קורונה. אז בקטע הזה דווקא אהבתי את מה שדוניס אמר אתמול, זה הסגל שיש לי, אני לא מאלה שמחפשים תירוצים, אני לא מאלה שיחפשו להגיד מי אין לי, אני אדבר על אלה שיש לי, ואלה שיש לי צריכים לתת את מעצמם גם מבחינת הלב, גם מבחינת עוד אתה יודע, עוד מאמץ באיזשהו פייט על כדור, עוד ניסיון ללחץ, והם חושבים ש, אתה יודע, אני לא אומר שהם חושבים שהמשימה קלה, או שהם כמובן לא פייבוריטים, אבל זה כדורגל, ובכדורגל כבר קרו דברים, ואני מניח שהקרינו במכבי תל אביב את ה... או יקרינו להם, או שהקרינו, או שדיברו על זה, כי חלק מהשחקנים היו במשחק הזה, את אותו משחק מול באזל, ואת אותו מעבר מול ויקטוריה פלזן, בקמפיין ההוא של זהבי, אז אמנם הסגל היה אחר, ומכבי הייתה אחרת, אבל אתה יודע, דברים קורים, ולפעמים דברים קורים, התוצאה הריאלית הערב היא 3-0 לזלצבורג, אני מסכים. אבל אתה יודע, כדורגל, ובשביל זה אנחנו אוהבים את המשחק הזה, ואנחנו מקווים שהפעם זה יהיה לטובת הישראליות, שבאות כאנדרדוגיות מובהקות. שמע, חשוב אבל... מאוד, חשוב מאוד מה שעושות השנה מכבי תל אביב, מכבי חיפה והפועל באר שבע, כל אחת לגמרי. במסגרת שלה, עצם זה שהגיעו שלושתן לשלב הפלייאוף, ומכבי תל אביב גם הבטיחה שלב בתים, נכון. מאוד חשוב לכדורגל הישראלי, כי מצב הניקוד שלנו קטסטרופה נכון. בשנים האחרונות. אמר לי אחד הבכירים במכבי חיפה שההגרלה הזו, השנה, היא עונש על לגמרי. כל הכישלונות של השנים האחרונות. זה נכון. וזה זה נכון לגבי כל הישראליות. אתה מדבר על עונש על זה שהם קיבלו הגרלות יחסית קלות ולא ניצלו אותן. בעבר. בשנים הקודמות, כן. כן, כל מיני נומה קליו כאלה, סודובה כאלה. נכון. הפועל באר שבע בזמנו הגיעו למריבור, שנה אחרי שלב בתים בליגה האירופית, וקשלו מלעלות לליגת האלופות במריבור. חבל. נכון, אז תראה, קודם כל, גם הקבוצות האלה כשהן מגיעות, כשהן עצמן מגיעות לשלבים האלה, אתה יודע, גם הקבוצות האלה רוצות להגיע, ואני מדבר על היריבות מחול. גם הן רוצות להגיע, וגם הן רוצות, גם הן רואות את הכסף הגדול שעומד על כף המוזניים, וגם הן רוצות לעשות מאמץ, ולכן, אתה יודע, הישראליות לא משחקות מול אוויר. אני כן מסכים מאוד עם מה שאמרת, שבשנים האחרונות היו פספוסים, גם מכבי תל אביב של שנה שעברה, אולי עם איזושהי מוכנות אחרת, אולי עם, אני לא יודע איך לקרוא לזה, הכנה יותר טובה בקיץ. הבעיה של הקבוצות הישראליות, שלרוב, ודווקא בפן הזה מכבי חיפה של השנה היא דוגמה יוצאת דופן, לרוב הקבוצות הישראליות לא מוכנות בקיץ. נכון. לוקח להם זמן להניע, לוקח זמן לאביזרים, לא משנה כרגע הסיבות, לא משנה התירוצים, קשה לאביזרים, לא קשה, עזוב עכשיו קורונה זה בכלל זמן משוגע, אני מדבר על השנים הרגילות. תמיד לקבוצות הישראליות יותר קשה
להגיע למוכנות, ובשלבים האלה, חודש יולי, כשאתה כבר במשחקי מניטן, אין לך זמן להתקשקש. חד משמעית. ואם אתה לא מכין את עצמך בשלהי העונה שמסתיימת, אז אתה נמצא בבעיה, וזה מה שקרה להרבה מאוד קבוצות במפעלים האירופיים, כולל מכבי תל אביב. ולכן אני חושב שדווקא מכבי חיפה שעשתה השנה הכנה טובה מבחינת המוכנות והבאת הזרים יחסית בזמן, אתה יודע, זה אף פעם, מבחן התוצאה אנחנו לא נדע. אבל כמו שאמרת, עכשיו שכבר ההגרלה היא כזאת קשה מבחינת מכבי חיפה, אז אני מסכים איתך שזה כבר, בוא נגיד, פחות תלוי בהם. לגבי מכבי תל אביב כנ"ל, והפועל באר שבע, אני חושב שיכולים לעלות. אני גם מאמין. תוצאה שלך לערב? תשמע, אני חושב שמבחינת מכבי תל אביב, וזה משהו ש... תוצאה? 3-1 לאוסטרים. והלוואי שאני טועה. אני הולך עם הערכה הערב. באוסטרים. באמת? אני לא יודע מה יהיה אחר כך. אני לא יודע מה יהיה אחר כך. אני לא יודע, סתם תחושת בטן, וגם לגבי מחר יש לי תחושה של הערכה. מכבי חיפה בטוטם, והפועל באר שבע עוברים את פלזן. אני חושב שהפועל באר שבע יעברו את פלזן גם בלי הערכה. הלוואי שמכבי חיפה תעשה חיים קשים ותתפוס את טוטנהאם בתפר כזה בין צ'לסי למנצ'סטר יונייטד לבין, אתה יודע, הראש שלהם אולי לא יהיה שם. למרות שעבור טוטנהאם זה גם, זה משחק של סופרמן איתיים, כי הרבה כסף על כף המוזניים גם מבחינתם. כן, אבל אתה יודע, זה מהשעות האלה שלפני המשחקים, זה השעות שאנחנו מפנטזים. הלוואי, הלוואי, הצלחה לכל הישראליות זה חשוב. רענן, חבר, אנחנו חייבים לסיים, נגמר לנו הזמן, תודה רבה על הדברים האלה. ביי, ביי, רענן ברנובסקי, ספורט אחת. איריס, שואלים אותי כבר כל יום שאני יושב פה, איפה קטן? אז אני אומר, קטן בחופשה, וחשבתי היום איזה שיר להקדיש לו. אז הנה, תחזור של משינה. חייב לחזור, אין ספק. אבל בינתיים פה אנחנו נהנים. אנחנו נהנים, אבל אני אומר לך, יש לי מפרע. זה לא אותו דבר, אין ספק. התרגלתי כזה, להעביר איתו פה את כל הבוקר כזה. הגעגועים קשים. כן. אבל הוא יחזור. בטח שהוא יחזור, יחזור כמו גדול. הכי חשוב. קטן ספיישל ממני אליך. אוהבים אותך. בקרוב. זה כתוב בספרים.